zginęła, nie zginęła. Odpam? Jeszcze Polska nie zginęła. Jeszcze Polska nie zginęła. בעבר צילמנו כאן באינטרמצו תוכנית על המנונים לאומיים. וחשבתי שהסיפור המדהים ביותר שבא בחשבון זה על היידן התמים שכתב לקיסר האוסטרי שלו שיר המנון יפה ונהדר. ולימים ההמנון הזה נשדד על ידי הנאצים והפך להמנון המקולל של גרמניה הנאצית, דויטשלנד, דויטשלנד איבר אלס. חשבתי אין סיפור נפלא מזה. עד שבא אסטרית, הדוקטור אסטרית בלצן, פסנתרנית ומוזיקולוגית, שלום אסטרית. שלום, שלום, ארי. וסיפרה לנו שבעצם הסיפור המדהים ביותר הוא כאן אצלנו, עם התקווה שלנו. כולנו ידענו שהתקווה זה בעצם לא שיר מקורי, אלא שיר אומני כזה, אבל את חפרת יותר עמוק. כן, אני גיליתי לשמחתי הרבה שהתקווה, לפחות חצי התקווה זה שלנו. חצי מזה זה תפילה ספרדית ישנה, וחצי זה באמת שיר רומני שגנב מצואני, שאולי גנב מיהודי באיזשהו שלב. אז זה נחמד, זה חצי ספרדי. חצי אשכנזי כמו כל המדינה. הגעת לספרד לאיזו מאה? הגעתי לספרד למאה ה-15. זה לתאריך... מוכרח להיות לפני גירוש ספרד. לפני הגירוש, בסביבות 1400, לתפילה שנקראת ברכת טל, של רבי יצחק בר ששת, שהולכת ככה, לך לשלום גשם ובו בשלום טל, כי רב להושיע ומוריד הטל. פרז הראשונה של התקווה. וזה עוד הרבה לפני השיר הרומני. וגם הרבה לפני סמטנה שלקח את זה להמולדה, והרבה לפני כולם. ואז את נסעת לטולדו? לחפש את התווים. טולדו שכונתה ירושלים של ספרד, או ירושלים של המערב, הייתה אחד המרכזים החשובים של היישוב היהודי כאן. בירתה של איזבלה המלכה, שצוותה על גירוש היהודים מספרד. הרוב היהודי של העיר. כאן חיו רבי אברהם בן עזרא ורבי יהודה הלוי, שכתב באחד משירי הגעגועים שלו, ליבי במזרח, ואני בסוף מערב. לך לשלום גשם ובו בשלום טל, כי רב להושיע ומוריד הטל. לאותה מנגינה נמצאו הרבה מלחינים, הרבה ארצות וגרסאות שונות. אולם אנו ממשיכים בעקבות לך לשלום גשם, שנפוץ בקהילות היהודיות אחרי גירוש ספרד ב-1492. התחלנו באמסטרדם ומשם דרומה בעקבות הניגון. כאן הייתה קהילה יהודית פורטוגזית גדולה וחשובה לאחר גירוש ספרד. If we look down here, we find תיקון הטל. If I go to page 55, we see תיקון הטל in the melody which you are looking for. לך לשלום גשם ובו בשלום טל, כי רב להושיע ומוריד הטל. אשיר שירתי ואשים דברתי, והגביר אספתי לצור ישועתי. הנהר עלן שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני ישראל. כי רב להושיע ומוריד אתה.
לאחר הגירוש התפזרו יהודי ספרד צפונה ומזרחה לאירופה, דרומה לצפון אפריקה, והרחק מזרחה לארצות האימפריה העותומנית, ביניהן טורקיה, יוון, בולגריה ורומניה. אסטרית, אני חייב להודות שהפרק הספרדי הזה היה לחלוטין בלתי ידוע לי. נכון, אבל אני חייבת להודות, לצערי שלא אני המצאתי אותו, הוא מופיע במחקרים של אידלסון בראשית המאה, אבל אידלסון נותן טבלה שלמה של 13 מקורות, שמהם הוא העתיק ביותר, ואני נתליתי בזה ואמרתי, רגע, אני חיה שנים ואומרים לי, ההמנון שלכם גנוב, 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 אם יש משהו שהוא שלנו, צריך ללכת על זה. אבל אז את גם מחליטה לנסוע לרומניה, מפני שאמרת שהחצי השני הוא החצי הרומני. את יכולה להשאיר לנו את החצי הרומני? כן, למרות שאני בולגריה, אבל זה הולך ככה. קצ'בת רייני אירה ומוי, איש מינה וקרול קובוי, היסה, היסה, נפש יהודי יומיה. קצ'בת רייני אירה ומוי, איש מינה וקרול קובוי, וכולי. הויסה, הויסה זה דיו לסוסה. זה שיר עגלונים מכפר בשם אוגני ברומניה, כפר מאוד עלוב. ואת נסעת לכפר הזה. כן. ופגשת שם את הדודה הזאת שאנחנו רואים בסרט? ששרה לי את זה בין תרנגולות לזבל. ולפני זה ניסית לפגוש אחרות ושאלת את כולם אם הם מכירות את זה או... אף אחד לא זכר את השיר הזה, היא עוד זכרה. הם ראו איזה שיר מאוד ישן. היא מאוד התפלה לשמוע שזה הימנון. Città che coi serate si va poi con che noi erau a plate mergia un plate per zore che ci vedrei erau moi usmina un carro di cuboi feisha, feisha כאן נולד שמואל כהן, אחיו של כהן שעלה לישראל שנים לפניו, שלח אליו חוברת שירים של נפתלי הרצינבר. מילות השיר התקווה רגשו את כהן, ולדבריו הוא צירף את מנגינת העגלה והשברים שהכיר למילים של אינבר. ונסעת עוד בזמן? אם היית נוסעת עוד כמה שנים? אולי אף אחד לא היה זוכר את זה. אסטרית, אני רוצה להבין, מה חשוב יותר, המנגינה או המילים? הרי המנגינה הזאת, אז היא הייתה בכל מקום. אבל המילים של התקווה זה משהו. המילים של התקווה זה משהו, ופני המילים כפני העם הזה. כי גם המילים הם לא רק של אימבר, גם הם חצי-חצי, ותקנו אותם ומתקנים אותם עד עצם היום הזה. אבל הדבר הכי חשוב בהם, זה שבאמת כל מילה מהמקורות. והמשפט הזהב הזה, עוד לא עבדה תקוותנו, זה חזון העצמות היבשות ביחזקאל למד זין. עבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. והוא מביא את זה, עוד לא עבדה תקוותנו, והרעיון של עוד לא, הוא דווקא מההמנון הפולני. יש צ'פולסקה, נס גינלה. עדיין לא עבדה פולניה. אז רגע, אז יש לנו את ספרד, יש לנו את רומניה, ויש לנו גם את פולניה, לאט לאט. אני חשבתי לעצמי עוד דבר אחד, שבעניין של התקווה, הכותרת חשובה כל כך. אני מכיר הרבה המנונים לאומיים, לאף אחד מהם אין כותרת כל כך מושלמת, מילה אחת, התקווה. זה לא מה שאימבר נתן. אימבר קרא לזה תקוותנו. אבל מטמון כהן, המחנך שתיקן את המילים, קרא לזה התקווה, וזה המון כוח. כי תקווה זה ציפייה לעתיד, זה אמונה שהאושר בו יבוא, שהחלום מתגשם. תקווה גם חורזת לאהבה, לגאווה, לאחווה, לשם המפורש. זה כל כך הרבה יותר טוב מה שתקוותנו. תקוותנו היום זה נשמע כל כך מיושן כזה, והתקווה זה נשמע עברית של היום, לא? נכון, אבל גם במילה התקווה יש את התהליך שהשיר עושה. השיר עושה תהליך מדהים מן היחיד אל היחד. זהו ההמנון היחיד בעולם שמתחיל כשיר נשמה. כל עוד בלבב, פנימה, נפש, לב, נפש, כמו שמה ישראל. עוד לא עבדה תקוותנו, אחרי הרבה לבבות גנוזים כאלה, אנחנו יחד. זה כל כך יפה מה שאמרת, המנון שמתחיל כשיר נשמה, המנונים אחרים הם כל כך מיליטנטיים, המרסייז, או אפילו ההמנון הפולני הזה שאת הזכרת מקודם את המילים שלו, שיש בו את ההדר והגאווה הפולנית. ופה בעצם הקומה שלנו זה שיר שנולד בגלות. והוא גם נולד בלבב, בתוך חדרי הלב של מישהו שמחפש את זהותו. וזה עמוק בתוכנו, לכן זה כל כך גדול. כי באים הצרפתים אומרים, allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. באים האנגלים, זה ההמנון הכי עתיק בעולם. God save our gracious king. אז יש טריטוריה. מה לנו יש?
את הנשמה ואת התקווה שיום אחד יהיה לנו משלנו. הקטע הבא שנצפה בו הוא הילדים של מונקאץ'. זה דוגמת הוידאו הראשונה שמצאתי, שמוקלטת ומוסרטת של ילדים שרים התקווה. השנה היא 1933 בהונגריה. התקווה היא עדיין לא המנון רשמי, אבל היא תמיד מושרת בקונגרסים ציוניים, כי אחרי שהרצל הגיע אוגנדה, קם הקהל ושר עוד לא עבדה תקוותנו לשוב לארץ אבותינו. ומאז לימדו את זה בכל בית ספר. תסתכלו על הילדים האלה. הם כל כך מתוקים וכל כך קשה להם לשיר, עוד לא עבדה תקוותנו. ודווקא הקפיצה הזאת של עוד לא... זה עושה את זה עוד יותר... עוד יותר תקווה בלתי מושגת, ולכן יותר גדולה. והרגע הזה שמזייפים את זה, הוא נוגע ללב עוד יותר בזיופו. נכון. אני לא כל כך שמעתי מבטא הונגרי טיפוסי אצל הילדים האלה. הם ילדים הונגרים, באמת? זה גבולי. זה טרנסילבניה, הונגריה, והיה שנים שזה שייך לצ'כוסלובקיה, והיום זה אוקראינה. תראה, ההמנון שלנו הוא של בן אדם שהיה יהודי נודד, ואנחנו עם נודד. אין להתכחש לזה. יהודי נודד, את מתכוונת לאימבר. כן, אימבר למשל נולד בגליציה, את השיר הזה הוא כתב ברומניה, ביאסי, ב-1878, כשהוא שמע שנוסדה בארץ המושבה הראשונה פתח תקווה. ואנחנו עוד נשוב לאימבר, כי הדמות הזאת היא ממש משגעת ומרתקת. אבל הייתי רוצה עוד קצת ניתוח של המילים הללו, של התקווה, של תקוותנו. אני אוחז בידי חוברת שנקראת התקווה שאת כתבת אותה. כן. ספר, בעצם לא חוברת, ספר שלם על התקווה. ספר יש חומר על התקווה לספר. גם אני לא חשבתי ככה כשהתחלתי. חשבתי שאני אכתוב מאמר למשרד החינוך, לבחינות הבגרות באזרחות, וזהו. יצאתי עם ספר ובקושי הצלחתי להפסיק. כי ראיתי שהרובדים פה ענקיים. אתה אומר אימבר, השיר המקורי הוא לא בין 8 שורות, הוא בין 36 שורות, 4 בתים, 132 מילים, בלי פסיק ובלי נקודה. ואנחנו לא מכירים את הטקסט הזה בכלל. לא. הוא נופל מחוץ לזמן בזה שהתקווה מתי תתגשם. ויש עוד מילה נפלאה בהמנון הזה, ולפעתי מזרח קדימה. על זה, אליעזר בן יהודה עלה על אימבר, הוא אמר, אתה לא יודע עברית, אין קדימה. יש קדמה וים הצפון ודגבה. ואני אומרת שדווקא השגיאה הזאת, שאולי... בן יהודה צדק, השגיאה הזאת להגיד קדימה היא כל כך נוגעת ללב, כי מה זה קדימה? זה תמצית הציונות, זה להתקדם לעתיד, זה קדום לעבר, ותעשה את זה במקום שאתה רוצה להגיע אליו, שזה קדמה ולפעתי מזרח, הכיוון של ירושלים, כשמסתכלים עליה מגליציה. זה ממש מדהים כל הדברים הללו, מפני שאנחנו מרגישים באופן אינטואיטיבי שהמילים הללו הן נפלאות, שהן... פשוטות, אבל מבטאות את רחשי הלב, ועכשיו שאת מנתחת, את בעצם מסבירה מילה מילה איך היא מתקשרת באופן אסוציאטיבי עם מערך שלם של תפילות. הייחוד של הטקסט הזה שכל מילה מן המקורות, לב ונפש מתפילת שמע ישראל, נפש הומיה ממה תאמי נפשי ומה תשתוכחי עליי, מתהילים ולפעתי מזרח מכיוון של וקדימה דיברנו, וכמובן העצמות היבשות שאומרות עבדה תקוותנו בחזון העצמות של יחזקאל, וזה נהפך לנבואה עוד יותר נוראית. אני שואל את עצמי, בדרך כלל כותבים מנגינה למילים, אבל באופרטות ובנסיבות כאלה, מחזמרים זה קורה, הרבה פעמים שכותבים מילים למנגינה. מה קרה כאן? פה היה קודם כל מילים, והם חיפשו מנגינה לאורך שנים. והראשון שחיפש להם במנגינה זה אימבר עצמו, שהבין שיש לו את
להיט היחיד בחייו, את שיר חייו. אז זה ממש מצחיק, יש מילים שמחפשות מנגינה, מנגינה שמחפשת מילים, מתאימים מילים למנגינה, ופה היו מילים וחיפשו את המנגינה שתתאים. נכון, כי גם... את מכירה מקרים דומים לזה? שיש מילים שמחכות 10, 20, 30 שנה ומחפשים את המנגינה. תראה, כל שירי ביאליק המולחנים זה אותו סיפור. נגיד, הכניסיני תחת כנפי חולחן 18 פעמים. 18 פעמים, פעם עשיתי תוכנית שלמה על זה. כשהמילים הן נפלאות, או אינך יפה רעייתי מהתנך, בעצם כל התנך, ההלחנות של שיר השירים, זה אחרי המילים. אבל המילים באמת מחפשות פה מנגינה, כי אם ברחי מהשיר הזה. לא, אבל פה ממש חיפשו את זה, כי התנך הוא לא מחפש כלום. ביאליק גם כן לא עומד, הוא מחפש. פה כאילו מישהו רוצה ליצור המנון, והוא אומר, אבל תביאו לי את המנגינה, תביאו לי את המנגינה. כי איך תלמד את המילים בלי המנגינה? הרי אפילו בחדר מדביקים מנגינה לכל דבר. זה דרך הכי טובה לנלמד טקסט. תחשוב שאימבר מגיע לארץ ב-1882, כולם עולים חדשים. הם שומעים נפש יהודי הומייה, הם אומרים מיהו, מיהו, מיהו. הוא מביא, אומר להם, הומייה זה כמו הויסייה, מחליפים מהם בסמך, ואז יוצא הויסה, הויסה. רוב אלה ששרו התקווה בעצם לא ידעו עברית. הם לא ידעו עברית. הרצל לא ידע עברית. הילדים האלה ממונקאץ', בוודאי שהמילים היחידות בעברית שהם ידעו זה המילים של התקווה. ומילים של תפילות, כי זה בית ספר יהודי. זה גימנסיה מגן דוד, זה למדו עברית. כן. אני רוצה שאחר כך תספרי לנו על אימבר, מפני שהסיפור על אימבר הוא מדהים לא פחות מכל הסיפורים האחרים שקשורים עם התקווה, הדמות הססגונית הזאת של אימבר, אבל הייתי רוצה שנעשה טיים אאוט מהסיפורים המשעשעים הללו אפילו, ונעבור אולי לסיפור המרגש ביותר שאפשר להעלות על הדעת בקשר להתקווה, ברגן בלזן. מה היה שם? אז נלך ישר לתאריך, 15 לאפריל 1945, הצבא הבריטי נכנס לברגן בלזן על אדמת גרמניה הנאצית, ורואה מחזה זוועה של 40 אלף גופות של אנשים שמתו במגפת טיפוס, וקומץ ניצולים מסתובבים עם עיניים דהויות. יש ישיבה של הצלב האדום ומוחלט שהמחנה הזה, כל רגע שמישהו נמצא בו, עם עננים של אבק טיפוס באוויר, זה סכנת נפשות גם לניצולים וגם לצבא, וחייבים לשרוף את המחנה. אומרים את זה לניצולים, הניצולים אומרים, טוב, אז קודם לקבור. מביאים את הרב הרדמן, שהיה נספח צבאי בריטי לענייני דת, רבי יהודי. עושים קבר גדול, מכניסים 40 אלף גופות, הניצולים עוד מפשפשים לראות מי בדיוק שם ומי לא, נכנסים לתוך הקבר, יוצאים החוצה, אומרים תפילה ורואים שיש מצלמות של ה-BBC ויש הקלטה ברדיו בגלים קצרים מלונדון לארצות הברית. ואז הם מבקשים לשיר התקווה על הקבר. ובסוף השירה שלהם, הרב הרדמן אומר, עם ישראל חי. אי אפשר לצפות בזה, אי אפשר לראות את זה. אני מבין שהאבק הזה זה לא האדמה הטבעית של אזור הלונבורג היידה היפה הזה של גרמניה. זה האבק הזה שתיארת אותו קודם. זה אבק הטיפוס. זה מתפשט כמו הרבה. ומה עם אנה פרנק?
אנה פרנק ואחותה מרגוט פרנק נפטרו שם חודש וחצי לפני השחרור. אנחנו לא שמענו את הקול שלה. לא, אבל יש שם מצבה שעשה אבא אוטו פרנק שנה אחרי זה. וזה מכל מה שנשאר מברגן בלזן. דשא, מצבה, התקווה. אנחנו מוכרחים אבל לחזור על סיפור התקווה, אז נשימה עמוקה. ונשמע קצת על אימבר. על חייו? איך הוא חי הבן אדם הזה? הוא היה תלמיד חכם, הוא כתב שירים כבר בגיל 10. הוא הגיע לארץ כמורה לעברית של זוג מוזר. סר לורנס אוליפנט ורעייתו לידי אליס אוליפנט, הצעירה ממנו ב-17 שנה. ביחד הזוג הזה, עם הזוג הזה, הם התנחלו בדליית אל קרמל, היישוב הדרוזי, והוא לימד אותם עברית. אז אני מבין שהם בחרו מקום עם נוף יפה, זה א', וב', שהקרקע פה הייתה פוריה לסיפור רומנטי. כן. אז אימבר התאהב עד מעל האוזניים באליס אוליפנט, וכנראה היה שם משהו, והוא היה ידוע בתור שטיין וחובב נשים, קראו לו וילדר בהיימס, בהמה פראית, ופיתרו אותו. ו... הבחור הזה שלנו, הוא כתב את המילים של התקווה. אימבר. כן. מה פתאום הוא צריך לחבר את התקווה? האם הוא כזה הולל וסובב ופלייבוי, אז מה הוא כזה אידיאליסט? כן. מורה לעברית. כן. כי הוא היה מאותם בוהמיאנים שמסתובבים בעולם עם כוסו, כיסו וציון אהובתו. זה דור כזה. כיסו הייתה תמיד ריקה, הוא היה שנורר. כוסו הייתה תמיד מלאה, הוא היה שטיין. וציון אהובתו הייתה בכיסו, והוא פרסם ספר שירים שנקרא ברכאי, הוציא אותו לאור בירושלים מטעמים אידיאליסטיים, והייתה שם התקווה. אז איש כזה, כמו אימבר, שבטח גם היה טוב מאוד ב-PR, ביחסי ציבור, אז הוא רוצה להפיץ את השיר שלו. מה עושים בשביל להפיץ שיר? מוכרים אותו. אהה. יש שם 9 בתים, הוא מכר את זה ל-9 מושבות. לכן יש כל כך הרבה בתים. לכן יש כל כך הרבה בתים ואין פסיק ואין נקודה, ולכן כל מושבה כמו רחובות וראשון ליציון וראש פינה ויסוד המעלה נשבעת שההמנון הזה הוא בשבילה. גם דליית אל קרמל. גם להם הוא מחר את זה. והוא נסע ממושבה למושבה ולימד את מי הוא לימד? את ילדי המקום, את... ערבי הווי. הוא בעצם, רבותיי, הוא היה שרה לשרון הראשון. נפתלי הרץ אימבר. נפתלי הרץ אימבר. ספרי לנו עוד קצת עליו, לאן הוא נסע אחר כך? הוא נעלם מפה? הוא נעלם רק אחרי שאליס אוליפנט, אהובתו, נפטרה מקדחת ב-1887. הוא היה שבור לב, הוא כותב לאימא שלו, אני בתקווה שאני אחזור לארץ ואני אראה פחות בתי קברות. הוא נוסע ללונדון, לא מצליח לקבל עבודה. מלונדון הוא נוסע לניו יורק, מתחתן עם גויה, דוקטור רות דוידסון, שהתגיירה למענו, מתגרש ממנה, ומת בחוסר כל ב-1909, מאלכוהוליזם, סרטן הכבד. ביומו האחרון הוא רוקד על המיטה, שר התקווה ואומר, אני והתקווה נשאר לנצח. לא ביאליק, לא צ'רניחובסקי, היא אימבר. כולו אימבר. אימבר כתב לנו את ההמנון הלאומי. לא. תקנו אותו. אוקיי. Okay. כי הוא כתב, עוד לא עבדה תקוותנו, לשוב לארץ אבותינו, לעיר שבה דוד חנה, וביישוב בארץ, כולם אמרו, זה לא רלוונטי, אנחנו שבנו. Aha. ואז יש שתי גרסאות, אם זה לא מספיק מסובך עד עכשיו. גרסת הגולה, מה ששרו במונקאץ', מה ששירו בספינת המעפילים, לשוב לארץ אבותינו, וגרסת ארץ ישראל, הרי שבנו, אז זה תיקן דוקטור יהודה לייב מטמון כהן את אימבר, וכתב להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים, שזאת כבר הצהרה פוליטית, רלוונטית. אמרת ספינת המעפילים. אנחנו נצפה בספינת המעפילים. כן, זה דוגמה נפלאה של מחאה. ספינת ההגנה, היא מגיעה לחופי חיפה, שולחים אותה למחנה בקפריסין, כל העולים בספינה עולים לסיפון ושרים התקווה.
אומרת, אני מבין שזה עדיין לא ההמנון הלאומי, אבל שמכריזים את המדינה, אז מה שרים? התקווה אלא מה? היו אופציות? תראה, היו כמה אופציות, והיו המון דעות. הדתיים אמרו, מה אנחנו ניקח ממילים של אלכוהוליסט, והמילה אלוהים לא מוזכרת, אז אמרו, ניקח מהתנך, ניקח שיר המעלות בשוב אדוני את שיבן ציון. זה שי אגנון היה בעד זה. בא ברל כצנלסון, אמר, זה נחנחי, אנחנו נזמין המנון ממשורר חשוב, פנה לביאליק, ביאליק כתב את תחזקנה ידי כל אחינו, ועד עצם היום הזה נדמה לי עדיין תנועות הפועלים עומדות דום בתחזקנה. בא הרב קוק, אמר, למה לא, עוד לא עבדה תקוותנו, צריך להיות לעד אמונתנו. שינו ושינו ושינו. בקיצור, הישועה לא באה מהיישוב בארץ. אבל בהכרזת המדינה, במוזיאון תל אביב, שרים את התקווה בלי שזה כתוב בפרוטוקול. והתזמורת נמצאת? והתזמורת נמצאת בגלריה, במוזיאון תל אביב הישן, ומנגנת את התקווה. ברקע. כן. בעוד התזמורת הפילהרמונית מנגנת את התקווה, היו המילים האלה להיות עם חופשי בארצנו, בפעם הראשונה למציאות. אסטרית, עצרנו בהקמת המדינה, אבל סיפור התקווה תם ולא נשלם. הוא ממשיך, הוא ממשיך, הוא ממשיך. והמשך הסיפור הוא המנונים אלטרנטיביים, אולי ירושלים של זהב, שירי מחאה, והתקווה למרות הכל. אז היו איתנו בתוכנית הבאה על התקווה, והרבה תודה לאסטרית בלצן, הדוקטור אסטרית בלצן, הפסנתרנית והמוזיקולוגית.